קיבלתי היום פנייה, ואני מזועזע מההתנהלות הזאת, מאנשים בתוך מצח, שאומרים לי, תשמע, אנחנו מקבלים הנחיה להתקשר יזום למחבלים בעזה, שהיו במתקן שדה תימן ושוחררו לעזה, ואנחנו שואלים אותם אם יש להם מה לומר נגד חיילי צה"ל שטיפלו בהם בתקופת המאסר. והדבר הזה הוא בלתי מתקבל על הדעת. דבר אחד זה לבוא ולהגיד, אם יש תלונה, צריך לבדוק אותה, יש חוק, צריך לעמוד בו, יש משפט בינלאומי, יש כללים של מלחמה במשפט הבינלאומי, לבין לשלוח את חוקרי מצ"ח, להרים טלפון יזום למחבלי חמאס בעזה, מחבלי נוח'בה, שהיו בשדה תימן ושוחררו, כדי לבקש מהם עדויות נגד לוחמי צה"ל. אני אומר לך באחריות, אני אומר לך באחריות, קיבלתי מידע אמין היום מתוך המערכת, מאנשים במערכת הצבאית שמזועזעים מההנחיות שהם מקבלים לבצע כנגד חיילי צה"ל. מתקשרים למחבלים בעזה לבקש מהם עדויות? מתקשרים באופן יזום למחבלים בעזה, שהיו בשדה תימן ושוחררו, וגובים מהם עדויות יזום, לא שהם בנו. האם יש להם מה להגיד על התנאים או על הלוחמים, או על איך התנהגו איתם בתקופה שהם היו כלואים בשדה תימן. והדבר הזה הוא